חברת הכנסת דוקטור ענת ברקו מהליכוד מקדמת תוכנית לפיה מדינת ישראל תסיר אחריות ברמה המוניציפלית ממספר שכונות במזרח ירושלים. על פי תוכניתה של חברת הכנסת ברקו, הפלסטינים יקבלו אחריות על אותן שכונות במזרח, שתכלול גם שירותים מוניציפליים, חינוך, בריאות, עברואה ועוד. בשלב הבא, על פי התוכנית, תשלול ישראל את תעודות הזיהוי הכחולות מתושבי השכונות. הנה דברים שאמרה חברת הכנסת ברקו בתחילת השבוע. לפי שיקולים גיאוגרפיים ביטחוניים, אנחנו נחבר על פי מרקמי חיים ערבים לכיוון רמלה ובית לחם, יהודים לכיוון ירושלים המערבית, לכיוון ישראל. יש לנו אויב, ואני אומרת אויב, שלא רוצה מדינה לצידנו, רוצה מדינה במקומנו. אבל אנחנו צריכים לעשות את מה שנכון לאזרחי ישראל ולמצוא את הדרך להיפרד מהם. ואנחנו מארחים כאן באולפן את מוכתר צור בהר, עמד הנדבה, שלום לך, ערב טוב. איך אתם מקבלים את ההצעה, את התוכנית הזו של חברת הכנסת ברקו? קודם כל, אני מברך את חברת הכנסת ענת ברקו, אבל עם כל הכבוד, היא דוקטור והיא מבינה על מה היא מדברת, שהיא מדברת מילת לקלף את הערבים. אנחנו לא כלי בא לקלף אותנו ולזרוק אותנו לבח הזבל. אני מצטער, אני לא מצדיק הדברים שלה. לכן אנחנו, היא צריכה קודם כל, אם היא רוצה לקבוע את הגורל שלנו 50 שנה, והזנחה של מזרח ירושלים, וזה ההזנחה שהיום מחכה לנו בדיוק להחליט החלטות שהם החליטו בעבר, היום להחליט על גורל שלנו, הם צריכים לחזור למשאל עם. לבדוק מה אנחנו רוצים. אני אומר לך... אז מה אתם רוצים? אנחנו רוצים להישאר עם התעודה כחולה במזרח ירושלים, לחיות במזרח ירושלים, מתחת לריבונות של מדינת ישראל. תחת ריבונות של מדינת ישראל, אבל אתם מכירים בריבונותה של מדינת ישראל, כי בתוך מזרח ירושלים אפשר לזהות מדי פעם, כמובן לא בהכללה גורפת, מדי פעם, גם קצת קיני טרור, גם הסתה פרועה, דברים שלא מתקבלים לפחות כאן אצלם. אני אומר לך שזה נכון שיש את הדברים, אבל מדינה מחכת עצמה, שהיא רוצה לקבוע את הגורל של אנשים שזניחה אותם בכל התקופה הזאת, יש הסתות ויש הרבה דברים שהם לא שרתו אותם בעבר, ורוצים היום לזרוק אותם. אבל התוכנית של חברת הכנסת ברקו מדברת גם על פיתוח תשתיות, דבר שיכול לסדר את מה שאתה טוען כאן, אז הזנחה של שנים. אנחנו... בעד אחריות, שמדינת ישראל תיקח את האחריות שלה במזרח ירושלים, לא כמו שהשאיר אותנו בעבר. עכשיו, הרשות הפלסטינית היא לא הצליחה בשטחים, היא לא תצליח גם במזרח ירושלים. לא מאמינים ברשות הפלסטינית? אנחנו, את האמת, אתה שואל אותי, כי מדבר באופן פרטי על עצמי, כן, אנחנו לא מאמינים ברשות הפלסטינית. אוקיי, זאת אמירה מעניינת. אני רוצה לשאול לך באופן אישי, עם מי אתם מזוהים יותר? עם הצד הישראלי או עם הצד הפלסטיני? אנחנו מזוהים יותר עם הצד הישראלי, ואתה רואה את זה בחיי יום-יום, שאנשים אפילו תשאל כל בן אדם במזרח ירושלים, האם אתה מוכן לוותר על תעודה כחולה שלך ולעבור לתעודה כתומה של הפלסטין. אף אחד לא רוצה להסגיר את התעודה הזאת שלו, להחזיר אותה. ואם אפשר לשאול, אם אתם כל כך מזוהים הצד הישראלי, למה לא נעשות פעולות מצדכם, התושבים, למשל, להורדת ההסתה, למיגור טרור, לגנות פיגועים שיוצאים גם ממזרח ירושלים, מתוך ירושלים, מתוך שטח ישראל? אני אומר לך, אנשים חיים מתחת אי אמונה בשני צדדים, בוא נגיד, במזרח ירושלים. הם לא מאמינים ברשות הפלסטינית, וגם לא מאמינים במדינת ישראל, שהם לא ראו את הביטחון, ולא ראו את החיים, את הכלכלה שלהם צריכה להיות במצב טוב. לכן הם הפסיקו להאמין בשני צדדים. אנחנו במזרח ירושלים, אין לנו אבא ואין לנו אמא. אנחנו זרוקים לעזאזל, סליחה על הביטוי הזה שאני מדבר ככה, שאנחנו צריכים היום להיות את החיים, את החופשיים, אנחנו רוצים את השירותים שמגיעים לנו, אנחנו לא צריכים היום לתפוס את טרמפ במדינת ישראל, שאנחנו אין לנו מנדט, אין לנו מי שיבקש לנו את השירותים שלנו, לא לשרת אותנו. אנחנו משלמים את המסים, משלמים את הכל, אבל לא מקבלים בעד. כן, תגיד, אתם תסכימו לצורך העניין להביע נאמנות פומבית במדינת ישראל, בסמלי השלטון שלה? אנחנו כבר מסכימים, וזה עובדה שאנחנו חיים עד היום 50 שנה, ואנחנו משרתים, משלמים כן, מסים. אבל בפועל זה לא באמת, מתקיים. באמת זה קיים. זה קיים. יכול להיות שאתה נוף נדיר בקבוצה הזו של תושבי מזרח ירושלים, ואני חייב להודות שההתבטאויות שלך בהחלט מפתיעות ביחס למה שאנחנו שומעים שיוצא משם, ביחס הערכות מצב ביטחוניות של המשטרה. יש הרבה מאוד הסתה במזרח ירושלים. בתי הספר מלמדים שם, בין היתר גם טרור. לא מלמדים בדיוק טרור, כמו שאתה אומר, ויש דברי הסתה שאין שלטון, לצערי, שבגלל המחסור בבתי ספר, שמדינה צריכה להגיש אותם, אז היא פתחה את הדלתות לרשות הפלסטינית ולגורמים אחרים להזכיר בתי ספר ולממן אותם. לכן אי אפשר, אין לך שלטון שם במערכת החינוך. אז ואתה בא מצד השני, אתה אומר, יש הסתה. כשאתה רואה ברחוב, בשכונות במזרח ירושלים, מהומות והתפרעויות, זריקות אבנים, זריקות בקבוקי תבערה, איך אתם מתייחסים לדבר?
כאמור כלפי כוחות הביטחון? אני אגיד לך, יש הרבה שלא רוצים את זה, אבל רוב האנשים מפחדים לדבר ולצאת בטלוויזיה ולדבר ולגנות. כן. שהם מפחדים מאיומים בלתי ישירים מהצדדים של השלטונות האחרות. לכן, אנחנו, את האמת, אנחנו רוצים לחיות בשלום. ורוב האנשים, 90% רוצים לחיות מתחת לשלטון מדינת ישראל. אין ספק שאתה זר בנוף הזה. תודה רבה לך, מוכתר צור בייר, רמדאן דבש, תודה רבה. ערב טוב, תודה רבה לך.